זה כיוון של הבלוז פתוח, אז זה נותן אפשרות לנגן, זה נשמע כמו כמה גיטרות ביחד. זה שיר שכתבתי, אז אנשים שואלים לפעמים, איך יכול להיות שבן אדם דתי ישיר את הבלוז? אבל מישהו מבין אנגלית, שרנו שלוש שירים שמה, עם מרק ודוב. הבלוז התחיל כל הזמן, בכל השירים שומעים אותו מילים. Lord have mercy, Lord have mercy on me. הבלוזניקים דברו עם השם, דברו. אז הבלוז של הקושי הם ממש לשחרר מהמצב הגופני. אז כשאני פגשתי רב קליבה, הוא הסביר לי, שראיתי אותו, שנגנתי אותו, שאני גם רציתי איזה שחרור. אז השחרור הזה, זה מרגישים את הנשמה תקוע בתוך הגוף, ויש מלחמה בין הנשמה בגוף. אז זה הבלוז היהודי. Thank you.